מה קורה אנשים? כאן אבי, והיום אני הולך לעשות עוד מוד ריוויו, והפעם המוד היום הוא Mutant Creatures. במוד הזה יש עוד שתי מובים חדשים, מיוטנט קריפר ומיוטנט זומבי. זומבי וקריפר הם לא חדשים לנו, אבל במוד הזה הם חדשים לנו, בגלל שהם טיפה שונים מהמובים הרגילים. הם עשו אותם כמו המובים הרגילים, רק שהם יותר מוטציות כאלה, מיוטנט, מי שלא יודע זה מוטציה. אז נשתיק את המיוזיק, מפריע לי יותר מדי, אני אעשה לך עד אולי. טוב, אז את הראשון אני אזמן קריפר. שלום קריפר. טוב, ככה הוא נראה בעצם. קריפר מגניב. כן, יש לו רגליים כאלה של ספיידר, גב עם גיבנת. ובעצם אני אסביר לכם עכשיו עליו. יש לו 60 לבבות, זה ממש ממש הרבה בשביל מוב רגיל, אבל זה מוד. כמובן שאני יכול להרוג אותו תוך 3 או 4 מכות עם החרב הזאת. אני לא אדגים לכם איך אני הורג אותו, תכף אני אעשה את זה. יש לו גם מתקפות, אטאקס. המתקפות שלו בעצם, נגיד נתתם לו מכה, אז אתם רואים, הוא הוריד את הראש למטה כאילו הוא נושך אותי. אני אוריד גיים עוד, אני אראה לכם. אם הוא יתפוצץ, זה לא כזה נורא. תן מכות, תן. אתם רואים, הוא כמו נושך אותי כזה. זאת המתקפה שלו, נשיכה, ויש לו עוד 2. רגע, אני אראה לכם. נו, למה אתה רק נושך אותי? למה? אתה מפחד או משהו? יאללה, תן קפיצה. נו. נו, מהר. בוא נברח, אולי הוא יעשה את המתקפה השנייה. המתקפה השנייה שלו זה שהוא קופץ באוויר, ואז נוחת על הרצפה, ואיפה שהוא נוחת יש פיצוץ. זה מה שהתכוונתי אליו. והמתקפה השלישית שלו, טוב, אני אהיה בגיים מוד. המתקפה השלישית שלו היא שהוא פשוט מתפוצץ. לא, הוא לא מתפוצץ, הוא מזמן קריפרים, אבל הם לא קריפרים רגילים, הם קטנים כאלה, מיניאנס. ואז אם אתם עומדים לידם או לידו, אז הם פשוט מתפוצצים. והנה, אתם רואים? זאת הייתה המתקפה השנייה שאמרתי שהוא קופץ, בום. וכשאתם נלחמים נגדו, אל תפוצצו עליו TNT, אל תנסו את זה, כי זה פשוט סתם מביא לו חיים. והוא יכול גם, כשאין לו הרבה חיים, הוא יכול פשוט לעמוד בצד ולמלות חיים. הוא יהיה כזה קצת לבן כזה, יתחיל להיות לבן, ויעמוד במקום. נו, תעשה כבר את המתקפה. אני מחכה שתעשה אותה. נו, זמן אותם, נו. למה אתה לא עושה את זה? אופס. הנה, אתם רואים? ככה הוא ממלא את ה-HP שלו. כמו ציל של קסם, אתם רואים? ושיוצאים ממנו לבבות. זה אומר שהוא מילא HP. הנה, אני אראה לכם את מה שאמרתי עם ה-TNT. רגע, בוא ניקח TNT. Redstone Torch. בוא לפה. אני פשוט אשים פה את ה-TNT. אתם תראו, ראיתם? הנה הוא זימן את המיניאנס. עכשיו התפוצץ. אתם רואים? עוד פעם זה מילא לו חיים. כשיוצא ממנו לבבות כאלה, אז זה אומר שהוא מילא חיים. והם מזדמנים פה, הקריפרים האלה הם מזדמנים בכל מקום, כמו מובים רגילים, אז אני ארוג אותו. ומשהו לקראת הסוף, לפני שהוא מת, הנה אתם רואים, הוא נהפך להיות לבן, והוא מושך אתכם אליו, והוא מתפוצץ. בעצם, כן, מתפוצץ. וזאת הביצה שהוא מוציא ממנו תמיד אחרי שהוא יתפוצץ. יש איזושהי דרך לשים את הביצה הזאת על הראש, אין לי מושג איך. נראה לי עם זה,
לא. אני לא יודע איך בדיוק. וגם אם תיתנו לביצה הזאת יותר מ5 או 6 מכות, היא פשוט תתפוצץ, אבל אין לה פיצוץ כזה חזק. וגם, אני חושב, כדי שהוא... אחרי שהביצה הזאת בוקעת, אז יוצא פה מיניאן, קריפר, כמו שמקודם ראיתם, והוא פשוט מתחיל לעקוב אחריכם. לוקח לזה איזה 5 ימים של מיינקראפט. כן, ומה שאני מחזיק ביד בעצם זה קריפר סטאטס. כשאתם רוצים לראות את הסטאטים שלו, אתם פשוט נותנים לו מכה עם זה, וזה מראה לכם את השם שלו. פה כשהוא יזדמן מהביצה יהיה רשום קריפר מיניאן, או מיניאן קריפר, לא זוכר, או הפוך, משהו כזה. אתם לוחצים נותנים לו מכה עם זה, אופס. ואז יהיה לכם רשימה של ה-HP שלו. אתם יכולים גם להכיל את הקריפר הקטן עם... בעצם בואו אני אזמן אותו, למה אני כל כך... הנה קריפר מיניאן. אתם רואים? הנה אני מזמן אותו, הנה הוא כזה קטן וחמוד. קריפר סטאטס. אופס. שום מה זה לא עבד, אין לי מושג למה. אולי כי הוא לא שלכם. כן, בגלל שהוא לא שלכם. אתם יכולים גם, כדי שהוא יהיה שלכם, בואו ניקח, לא, גן פאודר. הנה אני אביא לו. למה הוא לא אוכל? אני לא יודע למה הוא לא אוכל. טוב, אז זה לא כל כך נורא. כמו שאמרתי, גם ה-TNT מביא לו HP וכל זה. כן, ועוד משהו. אני אקח עכשיו TNT. אם אתם לא רוצים לחכות כל כך הרבה ימים, נגיד, של המיינקראפט, משהו שיקטין לכם את הזמן, אם אתם לא רוצים, נגיד, לחכות, אתם פשוט שמים TNT ככה. לא, רגע, אני צריך לשבור גם את הבלוק הזה. ועכשיו תראו, זה מוריד לכם את הזמן. אוי, לא. נו, למה אתה לא יוצא? בואו נראה עכשיו, אולי הוא יוצא עכשיו. לא. טוב, אז בואו נעבור לדבר הבא, בעצם של המיוטנט זומבי. בואו נראה, הנה אתם רואים, ככה הוא נראה. מפחיד. אתם שומעים את הקולות שהוא מוציא? הנה הסאונד שלי על 15. יש פה גם זומבים. הנה הוא נשמע כמו טרול כזה. הוא נשמע ככה. יש לו אותם כמות הלבבות כמו לקריפר. יש לו גם מתקפות משלו. מתקפה ראשונה זה... אני לא זוכר כל כך איך קוראים למתקפות. כן, הנה רשום לי פה, אני תמיד רושם כדי לזכור. מלי אטאק, שזה כמו מתקפת סכין. אני חושב מלי זה סכין, כן. הנה אתם רואים, אני אתן לו מכה. תחזיר לי. זה המלי אטאק. ארט אימפקט, שהוא בעצם עומד לידכם, הוא מעיף אתכם לשמיים, הוא קופץ איתכם לשמיים, ואז הוא פשוט מעיף אתכם למטה. בואו נראה אם הוא יעשה לי את זה עכשיו. תעשה לי את זה. לא. בואו נצא מגיימוד, אולי הוא ימשיך. הוא גם חזק, הנה אתם רואים? פאף, העיף אותי על הרצפה. אז כן, זה בעצם שתי המתקפות שלו. יש לו 2 רק. אתם רואים, הוא תוקף אתכם, בום. אני חושב הוא קצת יותר חזק מהקריפר, בואו נוריד את המגן. כן, הוא כל מכה מוריד, בואו נראה כמה זה, וואו, זה הוריד לי הרבה. אני לא... שם זה לא היה באמת הספאון. אז כן, בואו אני אגיד לכם מה יוצא גם מהקריפר וגם מהמיוטנט זומבי. רגע, אני אלך למקום שהוא לא בג'אנגל. הנה בעצם זה איפשהו שם. צריך להתקדם עוד קצת. משום מה יש לי טיפה לאגים. אם אני לא אמצא את זה, בוא נראה.
טוב, אז בואו פשוט אני אהיה פה. אני אקח את הביצה שלו. לא, בעצם לא צריך לזמן אותם. כשאתם הורגים אותו, את המיוטנט זומבי, אתם צריכים לקחת פלינט אנד סטיל ולשרוף אותו. אם לא תשרפו אותו, הוא מהר יקום, הוא פשוט יהיה חי שוב. אם אתם רוצים להרוג אותו, סופית אתם צריכים לשרוף אותו, כמו שאמרתי, עם פלינט אנד סטיל, ואז הוא ייעלם. ומה שיוצא ממנו זה. רק שנייה. הלק המר, שזה עושה את המלי אטאק. הנה אתם רואים בום, בום, וזה מאוד חזק, כן? אני אעשה את זה עליך, תמות, בום, זה מה שמגניב. וגם, אם אתם הורסים את הביצה של הקריפר, של המיוטנט קריפר, אז יוצא לכם הדבר הזה שנקרא קריפר שרד. מה אתם עושים איתו בעצם? קודם כל, אתם לוחצים לחצן ימני, ואז עושה בום. ראיתם? עשה פיצוץ. צריך לעשות... אוי שיט, יש לי באג קטן. רגע. צריך לרדת מגיים מוד ולעשות את זה. עשיתם את זה, כן? עכשיו אתם רואים שיש לכם פה דורביליטי. אבל זה לא יורד, זה עולה. ככל שזה עולה יותר, אז כשזה יתמלא יהיה לכם כמו מין סימן של אנצ'יינט כזה. אתם צריכים פשוט להרביץ עם הדבר הזה למובים. אוי, אני שונא את הבאג הזה. אני אהיה בגיים מוד, אני אצא מפה. ואני אראה את זה על הסקלטון. תמות, סקלטון, תמות. כן, אתם רואים, זה מתמלא לאט לאט. הנה ראיתם, זה כבר כמעט התמלא. אתם צריכים לתת עם זה 25 מכות לפחות, ואז זה מתמלא עד הסוף. בואו נרביץ לך זומבי. אחרי שזה יתמלא עד הסוף, וכשזה מתמלא, הפיצוצים שלו נהיים יותר חזקים. אתם רואים? זה יתמלא. עכשיו פה נעשה פיצוץ. נעשה פיצוץ יותר גדול. אז כן, תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון של המוד. הוא היה קצת ארוך, אני יודע. אופס. אז תודה שצפיתם בסרטון פעם שנייה. וזהו. יאללה ביי.